שווה עוד יותר, כי גם הוא של הכסף רוצה להיות כמו, כמו ההוא שתופס את הבחורות. אז זה אני רוצה. אתה מבין? עכשיו, בעניין של הבחורות, הסביבה לא משחקת אצלי תפקיד. לא, ברמה החברתית זה נתפס כמשהו. כן, אבל החברה לא כל כך משחקת תפקיד. היא מבחינה חברתית. מי ששוכב עם יותר בחורות, אני עכשיו לבן אדם יותר שפל, לבן אדם שיורקים עליו ברחוב, לדבר שאף אחד לא מספר עליו, אולי אתה רוצה את זה פחות. לדוגמה, להיות תבדוק דברים אחרים, בסדר? תעשה השוואה לדברים אחרים, תעשה את המיפוי. בראש שלך תעשה, לדוגמה, להיות עם בחורה מכוערת, אתה לא רוצה, גם כי חברתית היא לא נחשבת. ומי מחליט חיים מכוערת או לא? גם חברתית בסוף. כי חברתית אמרו לך שזה יפה, וואה, זה יפה, אוקיי. אחרת, איך אתה יודע מה יפה? כי אמרו לך, זה יפה. אז אני לגמרי מושפע מההשפעה החברתית. מה, לא יודעת את זה. לפי מה אתה מחליט אם בחורה יפה או לא? גם לפי הטעם האישי שלך, אבל גם לפי חברתי. אם זה היה רק טעם אישי שלך, אם זה יכול להיות לך טעם. לפי טעם אישי שלי, איפה אני יודע? לא, אבל זה ככה, וזה ככה, וזה ככה, ויש גם הסברים למה זה ככה. עכשיו, אחרי שאתה מבין את זה, משם מתקדמים מעלה. אני כבר אתן לך את המהלך, לא מפתח אתן לך את המהלך. המהלך אומר, אוקיי, אתה מציב לעצמך מטרת על. מטרת העל אומרת, אני רוצה להשיג יותר כסף ופחות מאמץ. או במילים אחרות, אני רוצה להשיג את אותו מילוי רצון, את אותו סוב הנחת סיפוק, בפחות ברדק. בצורה יותר מקורית, יותר אותנטית. מכאן זה הולך ללמה אני לא משיג, כי יש בי חסרונות. למה אני חושב שיש בי חסרונות? כי... ולמה זה חסרונות? כי... ולמה זה חסרונות? כי... ולמה זה חסרונות? כי... וואלה, זה לא חסרונות. וואלה, זה לא חסרונות. סיימת את המשחק. זהו. אמרת? סיימת את המשחק, נגמר הכל, את כל המשחקים סיימת במכה אחת. ואז אתה חוזר לפה. ואז אתה אומר, וואלה, זה חיסרון. ואז אתה אומר, נכון. ועכשיו, באופן מוחלט, אני יודע שזה לא חיסרון. ואני שלם עם עצמי. ובאופן יחסי, אני חושב שזה חיסרון, ולכן אני אשמח שתגיד לי שזה לא חיסרון, למרות שאתה יודע שזה לא משנה מה היא אומרת, כי זה גם תמיד חיסרון. גם זה משחק למשחק. כן, בדיוק. במקום מוזן יותר, ולא במקום של... בדיוק. בדיוק, בדיוק. לא במקום של חיים ומוות. תן סיכום. אוקיי, סיכום אומר דבר כזה. שאני עבורי להיות עם נשים, זה כדי לספק את צורך שלי. שהצורך שלי... קראנו לו... אנחנו אומרים את זה תקשיב, אנחנו מציגים את זה כתיאוריה, כמו תיאוריה מדעית. עבורי זה לא תיאוריה מדעית, עבורי זה כבר, אני עשיתי את זה, כבר אימטתי את זה. תראה, זה כמו שאתה, נגיד שאתה עושה מחקר מדעי, ואתה אומר, בוא נלך על איזה תיאוריה, ובוא נבדוק אם היא נכונה או לא. אם מבחינתי בדקתי והיא נכונה, אולי אני צריך להחליף את המילים שהם מתאימו למילים שלך. אתה עכשיו צריך לאמת את זה. לאמת את זה. כן, לאמת, לראות, בוא, זה באמת נכון מה שהוא אומר. בוא נראה אם זה נכון. אז בעצם התיאוריה שפיתחנו פה, פיתחת פה, זה שלי יש חוסר. החוסר שלי הוא בוויים, אוקיי? בוויים שאני רוצה להשיג. לא, החוסר שלך הוא מזה שיש בך חסרונות. בגלל שיש בך חסרונות אתה רוצה להשיג וויים. כן, זה השלב הבא. לא, אבל למה יש לי חוסר? בסדר, אוקיי, חוסר בוויים. ולמה יש לי חוסר בוויים? היה לי חוסר בוויים, יש לי חוסר בוויים. אז אני רוצה להשיג וים. כשאני משיג את הוים, יש לי איזושהי נחת. בעצם זה עונה לי לסיפוק שלי. הסיפוק שלי נובע לפי התיאוריה מזה שיש לי חסרונות, וכשאני מישהי... בעיני עצמך. בעיני עצמי, וכשאני מישהי, חסרונות האלה נעלמים כביכול, כי היא רוצה אותי למרות חסרונות האלה. כלומר, אומר, אין לך חסרונות, אתה... וככל שאתה חושב שיש בה פחות חסרונות, ככה יש יותר... ככל שאני חושב שהיא בעלת ערך גבוה יותר... ותבדוק למה אני חושב שהיא בעלת... ולמה אני חושב שהיא יותר בעלת ערך, כי יש בה פחות חסרונות. בסוף תראה שאתה חושב בעלת ערך שיש בה פחות חסרונות. בעל ערך שווה שיש בה פחות חסרונות. תבדוק, מצליח שווה פחות חסרונות, ראוי שווה פחות חסרונות. תבדוק את זה אחר כך, עכשיו תראה שזה אותו דבר. אוקיי. תבדוק, תאמת את זה, תראה שזה... אתה בסוף צריך להגיד גם משהו שהכל יסתדר לך.
שלא יהיה משהו שלא קשור. לא, זה קשור בדיוק, ולכן ערך זה חסרונות. ערך, שמישהו שבנה את הערך למה הוא חסרונות? יש לו יותר ערך? את מה מעריכים? את הדבר שהוא שווה יותר? למה הוא שווה יותר? אני רואה מי שתצא בפעם. עכשיו, למה יש יותר ערך? לפלאפון הזה או לפלאפון הזה? זה. יפה. בעיניי לזה יש יותר ערך. עכשיו, למה בעיניך יש לזה יותר ערך? יותר משוכלל. כי יש בו יותר? יתרונות. אז מה זה אומר? יש פחות חסרונות. נכון. אתה לא מבין שאותו דבר. אוקיי, וזה פחות בעל ערך? למה? כי מה אין בו? אין בו את היתרונות. לא יודעת שמה יש בו? חסרונות. אוקיי, אז... אוקיי, אז אחד היתרונות שנגיד יש במישהי זה שהחברה טוענת שהיא שווה. ושאתה גם חושב שהטיעון הזה נכון. כי אם החברה תגיד משהו ואתה לא תחשוב שהוא נכון, זה גם לא אכפת לך מהחברה אמרה. אם נגיד החברה תעריך מישהי כי יש בה משהו מסוים שאתה לא מעריך אותו, אז זה לא משנה. אבל אם אתה חושב שהוא נכון וגם החברה אמרה שהוא נכון. אוקיי, ואז בעצם אני צריך את הבחורה... כדי שתספק לי את ה... כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי. אתה צריך בחורה, כי אתה בחור רע. יש לי חסרונות. הבחורה צריכה בחור רע. סתם, זה סתם משחקי מילים שאין להם משמעות. אוקיי. אז... לא, עכשיו, ולאיפה אמרתי שזה מוביל? תקשיב, בוא תתחיל עם זה, בסדר? זה כמו דע את עצמך, הגיע הגיל שאוקיי, אומרים לך בוא עכשיו תכיר מי אתה. כי תבין, זה יכול פשוט לרדוף אותך עשרות שנים, כאילו, ולהרוס לך את כל החיים. זה עוד יפתי כבר הרבה שנים, עשר שנים, שרגע עשרות. בסדר, לא, אני אומר, אם לא עכשיו, אז ימשיך עוד לרדוף. זה רודף את רובם. ואם זה לא זה, אז רודף אותו משהו אחר. אחד יש לו ג'וק שדבר אחר ייתן לו ערך. טוב, אנחנו הבנו, ונמשיך פעם.